הוא פסיכולוג חברתי ארגוני, מנכ"ל ליד, מסלול לפיתוח מנהיגות בישראל. ערב טוב לך אליאב זכאי. ערב טוב. ולידך יעל ברזילי, מי שהצליחה לעבור את המסלול, לחצות את המסלול בהצלחה? לגמרי, לא סיימה, אבל כן, היא בדרך. הבנתי. בוא תגיד לנו רגע, מה הכותרת של ליד? ליד זאת מסגרת שמאתרת מדי שנה חבר'ה מוכשרים מאוד בתחומים כמו מנהיגות, אינטליגנציה רגשית וכדומה, ומזמינה אותם להצטרף למסלול, לתהליך מאוד מאוד מיוחד, בקנה מידה עולמי, שמאפשר להם בסופו של דבר להביא את היכולות האלו לידי ביטוי בצורה שתביא תועלת לא רק להם, אלא גם לחברה כולה. בני כמה הם ואיך מאתרים אותם? הם בני 16, אנחנו מאתרים אותם קודם כל דרך קשר עם בתי הספר, אבל יש לנו גם מנגנון של חבר מביא חבר וגם פרסום באינטרנט. אנחנו בסופו של דבר מדי שנה מגיעים למשהו כמו 5,000 מועמדים, מתוכם נבחרים בערך 120 כל שנה. זהו, זה הכל. אז בקיצור, תלכו לנפתלי בנט, תגידו לו מי עושה 5 יחידות מתמטיקה, תביא לנו את הרשימה, ומתוכם נבחר. כן, הקמפיין הנגדי שהתלמידים הוציאו נגד הסיפור הזה, במקרה יצא מטעמנו, מחבר'ה שלנו, אז גם להם היה מה להגיד. דרך אגב, הם לא נפגעו מהעניין הזה של 5 יחידות, הם נפגעו מהתחושה שניתנה על ידי הקמפיין, שמי שלא עושה 5 יחידות מוותר לעצמו, ועל זה הם מחו. אנחנו מאמינים שהסיפור של פיתוח מנהיגות לא יכול להתפתח דרך המערכת הפורמלית. יש מועצות תלמידים וכו', אבל יש פרדוקס מובנה בסיפור הזה. אז מה קורה, למשל, כשיעל מחליטה לבוא אליכם, אז מה, היא מוסיפה לעצמה מטלות על מה שיש לה בבית הספר ממילא? האמת שזה סיפור מעניין, כי זה מה שהיא חשבה בהתחלה, ובגלל זה היא לא רצתה לבוא, אבל אולי כדאי שהיא תספר. אז ספרי. למה לא רציתי לבוא? קודם כל בוא נגיד שאם לפי הקריטריון של 5 יחידות מתמטיקה, אני כנראה לא הייתי מגיעה ולא הייתי מתקבל. זה לא עושה אותך נחותה, אבל רק שתדעו, כי למען הגילוי הנאות והשקיפות הראויה, אני חסיד אדיר של הדבר הזה שעושה בנט, אני חושב שהוא גורלי למשק הישראלי ולמדע הישראלי, אבל זה ויכוח אחר. בבקשה. נהדר. אני הגעתי לליד בגיל 16, האמת שבהתחלה לא רציתי לבוא. היום בדיעבד אני יודעת להגיד פחדתי שאני לא מתאימה לסביבה הזו של מצוינות. אני הגעתי לתיכון עם 6 נכשלים, ושם בנקודה הזו החלטתי שאני לא רוצה להיות יותר יעל שחושבים שלא יצא ממנה שום דבר. בנקודת הזמן הזו התחלתי להתנדב בכנפיים של קרמבו, שזה פרויקט שהוקם בליד. כנפיים של קרמבו זו תנועת נוער לילדים עם ובלי צרכים מיוחדים, ושם אליאב ומי שבזמנו גם ריכזה ניסו לשכנע אותי לבוא. לא רציתי, הגעתי, ואני יכולה לומר היום שזו ההחלטה אחת הטובות. תגידי לנו בשני משפטים, בשתי כותרות. אחד, מה עשית שם במהלך התקופה? 2, כתוצאה מזה, מה אחד הדברים הבולטים שקיבלת? אז בוא נתחיל דווקא מהשאלה השנייה. בחיי היום שלי היום אני חברת מועצת העיר הוד השרון. את מחליטה איך להוביל את הדיון, זה בסדר. תשמע, אתה שואל אותי שאלות. בחיי היום שלי אני חברת מועצת עיר בהוד השרון. אני יודעת להגיד היום בוודאות שההחלטה לקחת חלק במגזר הציבורי, ללכת לחיים פוליטיים, לחיים שאני מקדישה כדי לתקן ולייצר שינוי, ההחלטה הזו התחדדה בליד. בליד מצאתי בית. הגעתי ושם פתאום לא הרגשתי שונה. פגשתי עוד עשרות בני נוער שהם בדיוק כמוני גם מתעסקים בתחומים שבדרך כלל בני נוער, בני 16 לא מתעסקים בהם. הרווחתי שם את עצמי, הרווחתי שם את היכולות שלי. אני חושבת ששם... גם ביטחון עצמי בטח. או שהיה לך בבית. לא, זה... אוקיי, תביא לי דוגמה, למשל, מישהו אמר לי שהיה מישהו אצלכם שהיה לו דימוי עצמי מאוד שלילי, היום או כבר לאחרונה, סיים בהצלחה רבה קורס קצינים וכו'? כן, האמת שנוטים לחשוב שכולם אצלנו יפי בלורית ותואר מוצלחים, מה שנקרא, ויש לנו גם סיפורים אחרים, ואותי באופן אישי מאוד מרגשים. היה לנו סיפור עם בחור שהרקע האישי שלו היה מאוד מאוד קשה, הוא הגיע ממשפחה מאוד קשת יום, הגיע אלינו בחור עם כוחות בלתי רגילים, מצא אצלנו בית, מהסוג שיעל דיברה עליו, ועשה תהליך מאוד מאוד יפה, אבל כשהגיע לצבא, הנתונים הבסיסיים שלו הובילו אותו לשיבוץ של אפסנאי בחיל הקשר. זאת הייתה הפעם היחידה בחיי שהתקשרתי למפקד וביקשתי לדבר. שמחתי אותו מפקד קלט את הפוטנציאל, הזמין אותו לשיחה. תגיד, אבל מה קרה עם אותו אדם שהגיע ממשפחה קשת יום? מה קרה איתו בתהליך? מה יצר אותו מתאים מבחינת היכולות לתפקיד שהצבא לא יכול היה לגלות במסמכים, אבל אתה הבאת לתשומת ליבו? אני חושב שהבחור הביא איתו המון כוחות, וזה משהו שלא רואים. כשאתה מסתכל על הנתונים הבסיסיים, הרקע המשפחתי מאוד בעייתי, אבל הבחור היה המון כוחות, והמון כוח רצון בעיקר. וזה מה שהוביל אותו. אנחנו זיהינו את הפוטנציאל הזה, עבדנו איתו כנראה נכון,
והיום הוא קצין בקבע, עם מסלול שירות, ומצליח מאוד במה שהוא עושה. תגיד, אתם גוף ציבורי, אתם ממנים... אנחנו עמותה, ללא מטרות רווח, לא פוליטית, לא נתמכת כרגע על ידי שום גוף ציבורי, רק על ידי כספי תרומות. בין היתר גם הבוגרים שלנו נחלצים לעזור ועוזרים, גם ההורים של הבוגרים תורמים כדי שנוכל להבטיח את העתיד של הארגון. אבל הארגון הוא יחסית קטן, אם אתה אומר לי 120 איש. תראה, יש לנו היום 750 בוגרים. כן, כבר? 750 באמת, בכמה זמן? ב-17 שנים. וכמה אנשים עסוקים בלהכשיר את הצעירים האלה? אתה באמת רוצה לדעת? 6 אנשים במשרה מלאה ועוד כמה מנחים במשרה חלקית. למשל, עד כה יכולה להיות מדריכה שם? אני יכולה להיות. יש לנו מנחים שגדלו אצלנו ועברו הכשרה של 4 שנים, והיום הם מנחים קבוצות אצלנו. או מה את רוצה להיות כשתהי גדולה, כמו שאומרים? אני הולכת לעולם הפוליטי, למגזר הציבורי, לשם. רצית גם לפני שהגעת לשם? רציתי, אבל בליד הבנתי... שאת יכולה. לא רק שאני יכולה, גם את המשמעות של לקחת פוזיציה של הובלה. יש הרבה מאוד בדידות בפרונט, וצריך לקחת אחריות גם על המחיר. בליד הבנתי שאני רוצה לקחת על עצמי את ההתמודדות עם המחיר הזה, למרות שעוד לא הבנתי אותו עד הסוף. אבל איך אתם עושים את זה בצורה שונה, בנפרד או בצורה שונה, מבית הספר, מתנועת הנוער, מה אתם עושים? זה לא שיעורים, זה לא כיתות, זה לא מפגשים. לא, יש גם את אלו, אבל אנחנו מאמינים מאוד מאוד במעשה המנהיגותי. אוקיי? יש הרבה מאוד חבר'ה שיודעים לדבר אצלנו, אבל מעט פחות, או פחות מסביבנו שיודעים לעבוד ולהביא תוצאות. אנחנו שמים דגש מאוד מאוד גדול על עשייה, על בחירה בלעשות מעשה. אז מה הם עושים? תגיד לי מה הם עושים. הם מקימים פרויקטים, הם מקימים יוזמים, מובילים, מנהלים, מתכללים, עושים המון דברים שקשורים להובלה מעשית בשטח. הפלטפורמה היא פלטפורמה חברתית קהילתית. אוקיי? אבל מה עם המיזמים? הם ממציאים משהו טכני, ממציאים משהו חינוכי? הם מקימים מה שהם רוצים. יש לנו חבר'ה שהקימו פרויקטים בתחום החינוכי, בתחום של מניעת תאונות דרכים. מישהו כרגע בונה אפליקציה שאמורה לקשר בין הורים גרושים על בסיס סיפור אישי שלו. כל אחד מתחבר לסיפור האישי שלו. האפליקציה הזאת של חיבור הורים גרושים זה יכול ללכת או להסתדרות הפסיכולוגים או לרבנות. לגמרי, אבל מסתבר שמהסיפור האישי שלו הוא זיהה את הצורך, והחליט שעל זה הוא הולך. הוא גייס אנשים, הוא גייס תקציבים, והוא הולך על זה. והוא עושה את זה בגיל 17. כולם נערים, נכון? כולם נערות ונערים. לגמרי. חצי או יותר בנים? יותר בנות. יותר בנות דווקא? כן. זה לא מפתיע. הן יותר מתאימות. בנות הן מנהיגות יותר טובות. אני מסתכל על זה, הן מתאימות להיות מנהיגות. חד משמעית יותר טובות. אבל אל תגיד לאף אחד. בהצלחה, אני יודע שזה נכון. בהצלחה. תודה רבה.